22, אני הולך לעשות משהו מאוד מאוד מטורף. אני עכשיו עומד לספר להורים שלי שקיבלתי את מכתב הקבלה לאוקספורד, אז הוא יעף. אני מאמין שבסופו של דבר הם יביאו לי את הכסף. צ'ק. הייתה שתהיה תלמידו. איך מגיעים למקומות בחיים אם מפחדים? איך עושים שינוי אם מפחדים? You're going to have to come to terms within yourself of how to tell your parents. Nobody knows in my home that I did it. Not my friends, nor my parents. And I'm about to show myself as the new me.